בקטע זה נלמד כיצד מחשבים את שיעור התשואה הפנימי בשיטת ניסוי וטעייה. נניח שנתנו לנו הפרויקט הבא: זמן 0 השקעה של 1,000, זמן 1 השקעה של 400, 2, 500, 3, 404 זה 200. עכשיו אני רוצה למצוא את השיעור תשואה הפנימי של הפרויקט הזה, את ה-IRR. מהו ה-IRR של הפרויקט? כיצד אני יכול לחשב אותו? לא ניתן לחשב את ה-IRR בשיטה מתמטית, כיוון שאנחנו לא יודעים לפתור משוואות מהמעלה הרביעית או מהמעלה החמישית, אבל מה שכן אנחנו יודעים למצוא את הקירוב באמצעות ניסוי וטעייה. בואו נראה איך אנחנו פותרים את המשוואה הזו בשיטת ניסוי וטעייה. משוואת ה-IRR אומרת לנו שההשקעה מינוס 100 ועוד 400 חלקי 1 ועוד R ועוד 500 חלקי 1 ועוד 4 ריבוע ועוד 400 חלקי 1 ועוד 4 שלישית ועוד 200 חלקי 1 ועוד 4 רביעית, כל זה צריך להיות שווה ל-0. ואז אנחנו שואלים מהו אותו שער ריבית, אותו R שפותר לנו את המשוואה הזו. אז דבר ראשון, אנחנו יכולים לבוא ולהציב ערכים מסוימים. אז בשיטת ניסוי וטעייה אנחנו מציבים ערכים כדי לחשב פה כל פעם מתי אנחנו מתקרבים ל-0. אז נניח שאנחנו מתחילים עם ניחוש ראשון ששער הריבית שווה 10%. עבור הערך של ריבית של 10%, התוצאה שנקבל פה, אם נחשב את זה במחשבון, יהיה ש-Net Present Value ב-10%, בהיוון של 10%, אנחנו מקבלים שזה 213.99. כלומר, אנחנו רואים שהערך פה הוא חיובי, אנחנו רוצים ערך 0. לכן, אנחנו חייבים ששער הריבית יהיה יותר גבוה. אם שער הריבית יהיה יותר גבוה, אז הערך הזה ילך לקראת 0. בוא נניח שאנחנו עכשיו לוקחים מספר Net Present Value שלפי 15%. אז אנחנו מציבים במשוואה 15% ומקבלים, בוא נראה איזה ערך נקבל. הערך שנקבל ב-15% הוא יהיה 103.26. כלומר, עדיין ערך חיובי, אז אנחנו צריכים מספר יותר גבוה. בוא נניח שניקח ערך של 30%. מה יקרה כשנציב במקום 15% 30%? ב-30% אנחנו נקבל שה-Net Present Value הוא כבר שלילי, מינוס 144.36. לכן אנחנו יודעים שאיפשהו ה-IRR נמצא בין ה-15% ל-30%. אז לפי השיטה הזו אנחנו צריכים בדיוק לקחת את האמצע. מהו האמצע בין 15% ל-30%? 30 ועוד 15% זה 45%. אם ניקח את האמצע של שניהם זה בערך 22%. אז בואו נחפש ב-22% מהו ה-Net Present Value. אז ב-22% אם אנחנו נציב, נקבל שהערך הנוכחי הנקי יוצא מינוס 25.64. זה אומר שעדיין אנחנו צריכים שהריבית יותר נמוך מ-22. אז אנחנו לוקחים עכשיו בין 22 ל-15%, בין הערך שמצאנו שלילי לערך הגבוה שהיה לנו ב-15%. אז בין 15 ל-22 בערך זה 18%. אז אם ניקח 18%, Net Present Value של 18%, נמצא שה-Net Present Value יוצא 44.69. כלומר, אנחנו יודעים שה-IRR נמצא איפשהו בין 18% לבין 22%. אם ניקח 20%, נמצא בדיוק שה-Net Present Value קרוב מאוד ל-0, כלומר, זה הערך של ה-IRR. 20% נותן לנו ש-Net Present Value שווה ל-0, כלומר, ככה מצאנו שזה למעשה ה-IRR. אז כמה חישובים ביצענו? ביצענו 1, 2, 3, 4, 5, 6 חישובים, והגענו לתוצאה הכמעט מדויקת. אז זה בערך הרעיון של אופן חישוב
שיעור התשואה הפנימי באמצעות ניסוי וטעייה.